אווירה יוצאת מן הכלל הערב הזה כאן בבלומפילד, האצטדיון כמעט מלא עם שליטה מופלטת של האוהדים באדום, ויש כ-1,200 אוהדים סקוטים. משחק תשיעי העונה באירופה הערב הזה של הפועל תל אביב. המאזן, 4 ניצחונות, 2 תוצאות תיקו ו2 הפסדים. אוגבונה דוהר, אוגבונה משתלט, ואוגבונה לא מצליח להפקיע. הוא היה קרוב, השתלט בצורה מצוינת על הכדור, וחבל, חבל שזה לא נכנס. אחראי מאוד, הוא משחק ממד במרכז בצורה יפה. זהו פרדה, בתוך הרחבה עם הניסיון הזה, ועכשיו וולינגטון, מגרגו עודף את הכדור. אוגבונה, מי מגיע לכדור הזה? אין שם אף אחד. עוד מפגש בין פרק לבין בונדר. הגבעה של פרק, נובו לוקח והכדור בחוץ. נובו היה שם פנוי לגמרי אחרי פעולה מצוינת של פרק שמצליח לנער את בונדר, והכדור של נובו לא היה רחוק מהמסגרת של הפועל. תואמה ליד הכדור, אוגבונה, ברדה ואנטבי בתוך הרחבה. תואמה אל הכדור, מסובב, פנימה! איזה שער ענק! סלים תואמה בדקה 43! איזה ביצוע נהדר! תואמה בגדולתו! הסקוטים חששו ממנו והם ידעו למה. תראו את הכדור הנהדר הזה של תואמה אל בין החיבורים, למקרגו את שמץ של סיכוי, והפועל תל אביב ביתרון 1-0 מול ריינג'רס. מושלם, מושלם, אין מה להגיד, שער נדיר ביופיו. אבל תשמע, אמרנו גם בני הביתה, זה מצב שצריך לפעות לשער. אכן הוא בעד, התקיע שער מדהים ביופיו, יופי של שער. ואני חושב שהפועל היו ראויים לשער הזה. זה באמת יאלץ את הסקוטים קצת לשנות את סגנון המשחק שלהם. סלים תואמה חוגג את הרביעי שלו העונה באירופה. ברי פרגסון בוחן את החומה אל הכדור, מסובב, וזה בפנים. נובו עם השוויון, 1-1, הלם בבלומפילד. נובו שהבקיע לפני 3 חודשים מול מכבי חיפה בגלאזגו, הוא האיש שמספק שם את הנגיעה האחרונה, הוא מקפיץ משמחה את 1,000 האוהדים הסקוטים כאן בבלומפילד. תואמה עם כדור הקרן מצד שמאל, גם אנטבי נכנס עכשיו לתוך הרחבה. מי מגיע אל הכדור הזה? דברונו לא מצליח, ברדה! כמה שהוא היה קרוב! להוריד את הגוף, להוריד את הגוף, להוריד את הגוף. זה היה המצב הטוב ביותר במהלך המחצית השנייה. דרך הוא מוריד לו את הכדור, תסתכל, כדור קופץ בחצי גובה, לשים את הרגל, להוריד את הגוף, הכדור שחורף בפנים. איזה מצב, איזה מצב. איי, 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 איי. דברונו משתחרר, רואה את ברדה בצד ימין, מכניס לו את הכדור, ברדה! ברדה! נו! זה ברשת! ברוך דגו! 2-1 להפועל! דברונו המחליף! הוא שיוצר את המצב הזה! שולח את הכדור בצורה מצוינת לברדה! עד שבא דגו! ושם את זה עמוק, עמוק בתוך הרשת של ריינג'רס, והפועל תל אביב ביתרון 2-1. ברדה מנסה, הכדור נעדף, דגו עם השפיץ, פנימה, אדום 2, כחול 1. והנה שריקת הסיום, ניצחון פנטסטי להפועל תל אביב הערב הזה כאן בבלומפילד, 2-1 על ריינג'רס. יתרון הפיך לקראת הגובלין בעוד 8 ימים, אבל חברים, צריך לקחת בחשבון את האפשרות שהפועל תל אביב תעשה את ההפתעה הגדולה ותהיה בשמינית הגמר